acepta. כל מיני שליחיות,
falar que você vai chegar na textura, do Vaxinaxini, a do Vaxini, essa é a Vaxini, a do que a Dami Carta lá, o Xaratzmo, o Yavid, a Mishpia, a Xunqueja, a Dami, a Dami, a Mishada Sukai, a Via Nipoi, em cada escrito, está a ver se seja. Agora, se isso, poxa, ela lá, não tem lá na Mel da Iná, na Mel Cia, a Oiga da Neves, a Mishpia da Adeira, é porque eu chamo Hala, mas em cada escrito, a Mel da Xini, a Mel da Xini, a Mel שם שורפים הפיסטים. אז הוא אומר לזה הסבר אחר, כלל אחר. מקסה, מה היה הכלל שלו? הכלל שלו הוא כאן. הוא בונה את זה על פי הראש, בידו. שם כתוב, מה הוא דנה, אם אדם יכול לעשות. כל דבר כבר דנה שאפשר לעשות שליח להתרת דברי אשתו. רק אומר את הגמרא, מה הדין? אפשר להפיר נדר אשתו בלי לשמוע את הנדר. רק כתוב, אם הוא משמוע אישה, ששמע את הנדר, אבל ביד פיר נדר שבכלל לא שמע אותו. האם אפשר להתיר? סיפר את זה, מה הראיה? כאילו שאדם יכול לעשות שליח. להפיר את זה אשתו, איך יעשה השליח הראיה? מה לא שמע את הנדר, אז איך השליח יפיר? זה מראה שאפשר בלי לשמוע. זה מה שכתוב בתורה, ואם בשמוע אישה, אז רק התורה קבע זמן. כמה זמן יכול להתיר, מה כן? ביום שומר, כמו ביום, גם מוכר, כמו שאולי התכוונה אדם כשנשמע. אז זה ראיית הגמרא. ראיית הגמרא לא. הכוונה שבאמת עשה, שאמר השליח, שאני אשמע את הנדר, אתה תפר. אי, מה הוא צריך אותו? שיפר לבד. לא חושב, אולי יתעבוד באותו רגע אחר כדי שכח, לכן נוקש מה שתהיה שכח. זה הגמרא. הראש, שואל על הגמרא, הראש בכל אלו שאני שואלים על הכבישה לגמרא, מה ראיה את הגמרא שזה שאדם יכול להפיע לי ואיש כדי? אני שליח, סימן שלא צריך לשמוע, מה ראיה? השליח שמע. כמו שהוא שליח על הפרה, כך הוא שליח על השמיעה, אף שאלה. מה ראיה את הגמרא? צריכים שמיעה, אבל כמו שאתה עושה שליח על הפרה, אז אתה עושה על השליח וגם על השמיעה, עשית הרבה. זאת אומרת, הראש על זה תשובה ששליחס אפשר לעשות רק בפעולה, בדברים של השלח. אם היה עושה, אם היה עושה בכוח, דבר שעושה השליח בכוח, זה אין שליחס, להתייחס למשל. אבל דבר שלא עושים כלום, לא ככה, לשמוע נדר, לא שלא צריכים כלום. ובעצמו, הכל נכנס לאוזן, לעבוד, בלי לעשות שום דבר, על זה לא שייך שליח. ככה וככה, מה ההיגיון בדברי הראש? איך את זה לחלק את זה שדווקא אם היה כאילו חילוק בעל ממנה וכאילו אבל האמת היא שיש בזה היגיון הזה שליח הספטן בתורה רק דבר שאדם עושה בכוח שיטת הפרסה שיטה נעשה עדי כוח אדם שחרם את המצפה אז מקום הזה תורך את שעה של שליח עושה עבורי אנחנו פשוטי חקיקו בכל כוח שאדם יתייחס לגופו מה שאדם עושה עדי כוח, עדי זריקה דבר אז הוא עושה עורי בן אדם או משהו עושה עדי כוחות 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 אז תחדם בשליחס שכוח שאם אדם עושה כוחות עבור השני אז מתייחס לא לשליח אלא מתייחס למשל זה החידוש אבל דבר שלא עושים כלום בשמיעת נדר, אין כאן הפעלת כבר, זה עצמו, זה הגוף עצמו, על זה לא שמענו, על זה אין ראייה ששלוט להם כבישרי, שהשליח עצמו נאפס ונשחרר מיה משל, גיטין זה נקרא כל יכול? זה לא שמענו, שמענו שכוחו של השליח יכול להתייחס למשל. אז אחי, אם המשל אתה שם לא שפעת, הוא רק מביא את זה, אז זה שפוסק שלי, הוא עשה את הפעולה. אבל אם הגוף הדבר, על זה לא שייך שליח עצמי, וזה לא כוחו, זה גופו ממש. זה הכוונה הבאות. ואילה, לפי זה מיושן. עכשיו אם נדון איזה מצווה יש לי חס, איזה לא, אז צריכים להגדיר בר בדיוק המצווה. עושים את זה בכוח, או עושים את זה, הגוף עושה את זה בלי כוח.
נשאר, אפשר לעשות שליח על תפילין. אבל לפי זה, אם עושה שליח רק שירה, אתה אומר לשליח תקשורתי, נשאר לך על היד תפילין, או משהו אפשר, אפשר למה לא, אפשר לעשות שירה לתפילין. הקשירה הזו עושה בורי, אבל אם הוא אומר לה שליח, תניח תפילין על היד שלך, זה אתה רוצה לעשות שהיד של השליח ביד איש, זה מה שאמרנו בשליח הזה, לכן יש לי את זה. ליטול אולב, הוא עושה עם הכוח שלו. או, רגע, אולב, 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 זה הרעיון, זה המושג השליח. אם אדם יעשה, אותו דבר בעם נגיד לשם בסוכה, אני שאל מה מצוות סוכה? הסוכה היא לא הכניסה לסוכה, זו הסוכה להיות בסוכה. והיה, אם היינו אומרים שם, זה לא נס לסוכה, היה צריך להיות, אדם נכנס לסוכות, יהיה הזמן, בוקם את המצווה. אבל זה לא המצווה, המצווה היא לא להיכנס, המצווה להיות גופו בסוכות. מי לא שהשליח את זה? הגוף שלך, זה לא הגוף שלו. זה לא שמענו בשליח את זה, שגוף עצמו נפח ל... זה לכלוכו. גורם, יש הרבה לדבר. הנכון שיש אפשר לחקור בכל מיני מצוות, שהיה במושג שלי. זה אפשר להבין, מזכירה גם על אחד, כתוב שסליחה על הקורבן, אי אפשר להבין שזה. לא, הכתוב, מה עומד זה מפסוק? זו שאלה, למה גמר בקדוש בכלל להתעלמת מזה? מה הרי עושה? צריכו את אבן, פה וכאן, ופה ושם, פה מלא פרקים. אז למה גמר לא מביא את המחל, ולא מביא את הדבר הזה, אי אפשר לעשות שליח לסל סביב. אבל כך אפשר לומר שזה התשובה, שסליחה את זה, מראו את המצווה של סליחה לדבר, הפעולה, הכוח של עצמו, אבל זה המציע שם, שכוחו נשמח על הדבר, הפעולה של עצמו, לא כוחו של עצמו, זה מה זה, שכוחו, נשמע, דבר. אלא אפשר, זה גובת, זה גובה אפשר לבוא, זאת אומרת, דבר פסוק. שאני לא פשע, זה שיש צריך פסוק, לא, לא, זה גובה, זה שאתה רואה, יש גם חלק לפשירה, זה היה פחות עוד שכן. אם צריך לימוד את זה, מה לזה? אם צריך לימוד בשמחה, שזה דבר שבשמחה. זאת אומרת שאם אתה צריך לימוד, הקורא צריך לכתוב על זה איזשהו מילה, סימן ש... בלי זה, זה יש מצוות, אני לבד מבין שהוא לא חייב. זה יכול להיות, אני חושב. למה הגמור לא מדייק? בואו, נשאר. שחטאת הפסח ושתקווה, אז כל מצווה, זאת אומרת, נכון שיש מצווה, יש לך קורבן, אם יהיה זמן לדבר על
כל מצוות האכילה. כל מצוות האכילה, הרי המצווה היא לא התוצאה שיהיה בתוך הגוף את האוכל. המצווה זה הפעולה של האכילה. אז לכאורה זה גם כן דברים שהם כוח, אז למה אפשר לעשות אותו לשני? לא, אני רואה שהשמיעה שלה לצאת. אני חושב, יש ביחס. אבל מודה שמיים אומר, צריך אוכל ובואי לתיירבה, וזה יש לי, ורצינו בכל התיירות, זה נראה לי מספיק. אפשר להשמח לפי הארץ, זה הכל.